אני יודע הודעה, גיא יתייחס בכמה מילים ואנחנו נסיים. נשיא המועדון יעקב שחר והמנהל הטכני מועלך, קימו שיחה עם המאמן גיא. במהלך הסוכם כי הצדדים ייפרדו ברוח טובה. אנחנו מאחלים לגיא בהצלחה, תמיד הוא יהיה חלק מאיתנו. משפט אחד של גיא. ככה, הגעתי למכבי חיפה מתוך אתגר גדול להפוך את השש שנים האחרונות לשנה יותר טובה. לצערי זה לא עלה בידינו. יש לי רק מילים טובות לומר על המועדון, על הקהל, על כל מי ששיתפתי איתו פעולה. ורק הצלחה, ורק טוב. אני חושב שאנחנו משחקים הרבה יותר טוב מהנקודות שיש לנו. בהרבה מאוד משחקים יכולנו להכריע את המשחק ולא עשינו את זה בדקות הטובות. כמו שאמרתי, אנחנו מאוד מרוצים, אני חושב שיש לנו קבוצה טובה, אבל מצד שני אין לנו מספיק נקודות. חשוב שבסיבוב השני נדע גם לאחרי משחקים ולגמור משחקים שיכולנו לעשות את זה בסיבוב הזה ולא עשינו את זה. האמת, לא כל כך שמתי לב, כי זה היה רחוק, זה טעות הוא עשה, אבל זה חלק מהמשחק, אין מה לעשות. אני חושב שבסך הכל, אם דלה אנחנו מצחים, אם דלה אנחנו מפסידים, זה קורה, חבל מאוד. דיברנו על זה כל השבוע, שאנחנו צריכים שהשוער שלנו יקבל ציון 9 בכל משחק בשביל שנעשה תוצאות טובות, וברגע שזה לא קורה אז אנחנו מאבדים נקודות, והיום זה דוגמה. אבל בסך הכל דלה נוגבו הוא שוער טוב, וכמו שהוא השאיר אותנו בליגה שנה שעברה, אני בטוח שהוא גם יעשה את זה השנה. קודם כל שאני מסתכל על עצמי, אני מנסה לבוא כל מרוכז, כל משחק מרוכז 100% ולנסות לעזור לקבוצה כמה שיותר. וגם כשאני מסתכל על המשחק היום, אני חושב שאם היינו מאמינים טיפה יותר, היינו יכולים גם לנצח, אבל בלי להיות חזירים, תיקו בחיפה, זה עדיין מכבי בחיפה, זה נקודה טובה להמשך הדרך.